ממשיכים. נעבור לנושא הבא. 15 ממיטב אומני ישראל הוותיקים התקבצו באולפן על מנת להקליט יחד את השיר אין עתיד אם אין עבר, במטרה להעלות את המודעות למאבקם על הזכות להופיע, להקליט, להתקיים במוזיקה. שלום ליוזם הפרויקט דודי פטימר, וחוקר מוזיקה. שלום. שלום, שלום, שלום. חברים. אז אני חושב א', שזה רעיון טוב, אני חושב שכל סקטור, כל אחד שנמצא באיזה מצוקה, צריך להעלות את המודעות. השאלה אם הציבור, עם כל המדיה שיש לנו היום, הרשתות, הוא יתפתה עוד פעם לצרוך את השירותים שלכם. תראה, היום בעידן הרשתות החברתיות, הנגישות שלנו לאמנים ותיקים, לשירים, בכלל, לכל מוזיקה, בין אם זה ותיק, בין אם זה לא, היא נהדרת. והפרויקט נועד... נהדרת או נעדרת? מה אמרת? נהדרת. נהדרת, נהדרת. אוקיי. והפרויקט נועד כדי לתת את הביטוי הזה דרך הרשת. כשיזמתי את הפרויקט יחד עם נורית פלד קירשטיין ויאיר סתיווי, הדבר הראשון שעלה במוחי זה קודם כל הרשתות החברתיות. רציתי שהדבר הזה יהפוך למשהו ויראלי ברשת החברתית, כי ידעתי שזו הדרך היום הכי טובה לתת לאמנים את הבמה, ועם זה גם אולי לתת להם יותר ביטוי להופעות, יותר פרנסה. אתה מדבר על כסף או על חשיפה? גם וגם. תראו, אמנים ותיקים, הכסף הוא לא תמיד מה שחשוב להם. מה שחשוב להם זה להיראות, שיזכרו אותם, שהם יופיעו. כמובן שהעניין הכלכלי הוא חשוב. תגיד לי, אומן יכול להתחדש, נגיד הוא בין 25, הוא בשיא שלו, 35. השאלה אם הוא יכול גם בין 50, 60, 70, להמשיך ולהתחדש ולהתחרות בצעירים. יש צדוק סביר ברשימה, בשיר שלך, יש צדוק סביר שהוא בין 83. כן. כן, הוא הוותיק בחבורה. אז בקשר לשאלתך, שלמה, אז האמנים הוותיקים הם תמיד מנסים להתחדש, תמיד יושבים ומקליטים עוד שירים, אבל בשלב מסוים הם רואים שהמדיה מבחינת הרדיו, תקשורת וכו', לא משמיע את השירים החדשים שלהם, אלא דווקא את הקלאסיקות שכולנו מכירים. וזה גורם להם להפסיק להקליט. וכשאתה לא מקליט, אתה לא בתודעה. כשאתה לא בתודעה, אתה לא מופיע. כשאתה לא מופיע, אין פרנסה. אבל תשמע, הקהל הצורך הגדול זה אנשים צעירים. נכון. לא כל כך אפשר לשכנע אותם לשמוע את זמרי העבר. יש סירקל, אני לא יודע. נכון, אבל יש גם קהל. אם לא מתאים לו להקליט, הוא לא מקליט, הוא לא מקליט, הוא לא מופיע, זה בעיה. נכון, אבל יש קהל ותיק גם, קהל לא מועט, שנוער להופעות, שרוצה לשמוע את האמנים האלה. אני לא אומר שאין מקום לצעירים, אבל יש גם מקום לוותיקים, אסור לשכוח את זה. ומכאן נועד הפרויקט הזה, לא לשכוח ולא להשכיח. אנחנו נוגעים בעד הוותיקים. תודה רבה. תודה רבה. תודה לכם, תודה לכם.